נניח למשל שעלינו להזיז אבן גדולה מאוד, אך היא כבדה מדי. יש מתקן פשוט אחד שיוכל לעזור, והוא המנוף. המנוף יכול להיות מוט כלשהו המתנדנד הלוך וחזור בנקודה אחת. נקודה זו נקראת נקודת המשען, או התמך. כאשר מפעילים כוח בקצה אחד של המנוף, הוא יוצר כוח אחר כאן, בקצה השני, המרים את המטען. נניח שהמטען שוקל 25 קילוגרם. הכוח הנדרש להרימו יהיה 25 קילוגרם. אם התמך נמצא באמצע המנוף, כפי שמופיע כאן, עלינו ללחוץ כלפי מטה באותו כוח 25 קילוגרם בקצה שלנו. אם המטען שוקל 50 קילוגרם, מידת הכוח שעלינו להפעיל זהה לכוח הפועל על המטען. אותו הכוח שדרוש להרים את המטען בלי מנוף. שימו לב למרחקים אותם עוברים שני קצות המנוף. אם נדחוף את הקצה שלנו 50 סנטימטרים כלפי מטה, הקצה השני יעלה גם הוא 50 סנטימטרים. אם נוריד את הקצה שלנו 75 סנטימטרים, הקצה השני יעלה 75 סנטימטרים. ובכן, כאשר התמך באמצע, הכוח שווה בשני הקצוות, וכך המרחק שעובר כל קצה. מנוף זה מקל על עבודתנו על ידי כך שהוא משנה את כיוון הכוח בלבד. הוא מאפשר לנו לדחוף כלפי מטה, על מנת להרים משהו כלפי מעלה. אם נרים מטען באופן ישיר, רק השרירים שלנו עושים את העבודה. אך כאשר אנו לוחצים כלפי מטה, משקל גופנו עוזר לנו. אם ננצל את משקל גופנו בתור כוח מפעיל, כאשר המנוף מסודר כך, נוכל להרים חפץ השוקל פחות מאיתנו, אך לא אם הוא שוקל יותר. אך נניח שנזיז את התמך. כעת נוכל להרים חפץ השוקל יותר מאיתנו. מדוע? זרוע המטען, זו זרוע המנוף שבין המטען לבין התמך, קצרה מן הזרוע השנייה. וכעת, על מנת לגרום למטען לעבור מרחק זה, עלינו להעביר את הכוח שלנו מרחק גדול יותר. ובתמורה, כאשר נפעיל את הכוח שלנו כאן, המנוף מפעיל כוח חזק יותר כאן, ומיירים את המטען. אנו מגדילים את המרחק בקצה האחד של המנוף, על מנת לקבל עוצמה מוגברת בקצה השני. אם נזיז את התמך רחוק עוד יותר, זרוע המטען תתקצר עוד. הכוח שלנו עובר מרחק רב עוד יותר, אולם המנוף מפעיל כוח גדול יותר, כך שמתאפשר לנו להרים חפצים יותר גדולים. ובכן, יש כאן מכונה פשוטה המסוגלת לעזור לך להפעיל כוח רב במקום שאנו זקוקים לו. אנו נעזרים במנוף מסוג זה לעתים קרובות כאשר אנו משתמשים בכלי. לדוגמה, כאשר חופרים באדמה בעזרת עת חפירה, האדמה היא המטען, נקודה זו בקרקע היא התמך, והלחץ מופעל כאן. גם כאשר מוציאים מסמר בעזרת פטיש, אנו משתמשים במנוף. במקרה זה הוא מחופף, אך הוא עדיין פועל באותה צורה. הזרוע הארוכה עוברת מרחק גדול, והזרוע הקצרה מפעילה כוח רב. המסמר אינו שוקל יותר מאיתנו כמובן, אך יהיה לנו קשה ביותר להוציאו ללא מנוף. אנו זקוקים לעוצמה נוספת. יש מקרים בהם אין צורך בכוח נוסף, אך זקוקים במקום זאת למרחק מוגדל. במקרה זה נפעיל את הכוח שלנו כאן, בקצה הקצר. עלינו להפעיל כוח רב, אך זה גורם לקצה השני לעבור מרחק גדול. כעת אנו עושים ההפך ממה שעשינו קודם. מגבירים את העוצמה על מנת לקבל מרחק. כפי שקורה בעת חתירה בצירת משוטים. תנועה קצרה של הידיים מעבירה את קצות המשוטים מרחק גדול על מנת להניע את הסירה. השימוש במנופים בדרך זו נותן לך משהו נוסף, מהירות. שני קצות המנוף נעים הלוך וחזור באותו פרק זמן, אך מאחר וקצה זה נע מרחק גדול יותר באותו זמן, עליו גם לנוע מהר יותר.
ובכן, במנוף זה אנו מניעים מהר את הסירה, כאשר אנו זקוקים למהירות. כעת, הבה ניקח שני מנופים אלה ונחברם בצורה כזו. כך מסודרים המנופים במספריים. הבורג המחבר הוא התמך של שני המנופים. במספריים אלה, זרועות המטען ארוכות מן הזרועות האחרות, כך שהעוצמה המופעלת על ידי המספריים קטנה מן העוצמה המופעלת כאן. האם נוכל לגרום לכך שמספריים אלה יחתכו בכוח רב יותר? אי אפשר להזיז את התמך, אך אפשר להזיז את המטען. כעת זרועות המטען בין המטען לתמך קצרות יותר. המנופים פועלים כאילו חלקים אלה אינם קיימים עוד. ידוע לנו שככל שזרוע המטען קצרה יותר מן הזרוע האחרת, כך עולה עוצמת המנוף. ובכן, ככל שנקרב את החפץ המיועד לחיתוך אל התמך, כך תוגבר העוצמה המופעלת על ידי המספריים, והם יוכלו לחתוך ביתר קלות. כלים לחיתוך וללחיצה מיוצרים עם זרועות מטען באורחים שונים. ניתן לבחור באורך הדרוש בהתאם לעבודה העומדת להתבצע. מספרי דשא אלה למשל לחתוך אותו כדוגמה דשא. אם נרצה לתפוס משהו בחוזקה, כדאי שנבחר באלה. זרועות המטען קצרות במידה רבה מן הזרועות האחרים, ונוכל להשיג כוח רב כאן. ואם נזדקק לעוצמה רבה יותר, למשל על מנת לחתוך ענף, נבחר באלה. זרועות המטען קצרות מאוד בהשוואה לזרועות האחרות, ולכן קצוות אלה עוברים מרחק רב. וכאן נקבל כוח גדול מאוד. אך מנופים בעלי תמך הנמצא קרוב לקצה אחד אינם הסוג היחידי של מנופים המסוגלים להכפיל את העוצמה. יש מנופים עם תמך בקצה ממש. על מנת להשתמש במנוף מסוג זה, יש להניח את המטען כאן, ולהפעיל כוח בקצה זה, במקרה זה על ידי הרמה. ובכן, היכן זרוע המטען? החוק הוא שזרוע המטען נמצאת תמיד בין המטען באשר הוא והתמך. והזרוע השנייה נמצאת בין המפעיל והתמך. אם כן, במנוף זה הזרועות חופפות. אם יעביר המפעיל את הקצה שלו מרחק גדול, יעבור המטען מרחק קצר יותר. ובתמורה, כאשר מרימים בכוח קטן כאן, יפעיל המנוף עוצמה גדולה יותר כאן. שוב, יצרנו מרחק מוגדל בכדי לקבל כוח מוגבר. אך שימו לב שבמנוף זה שני הכוחות הולכים באותו הכיוון. נניח שנעריך את זרוע המטען על ידי הקרבת המטען אלינו, ואחר כך נעריך עוד יותר ועוד יותר. בדרך זו, המנוף מפעיל כמות קטנה של כוח בלבד. המפעיל מספק את היתר. שוב, ככל שזרוע המטען קצרה בהשוואה לזרוע השנייה, כך יפעיל המנוף כוח גדול יותר על מנת לעזור לנו להרים את המטען. המריצה מבוססת על סוג זה של מנוף. זהו התמך. ככל שהמטען קרוב לתמך, כלומר, ככל שמתקצרת זרוע המטען, כך המנוף יעזור יותר ונוכל להרים יותר. שני מנופים כאלה יחד מהווים מפצח אגוזים. המקום הטוב ביותר לשים את האגוז על מנת להשיג את הכוח הרב ביותר הוא במקום שזרועות המטען הן הקצרות ביותר. אך נניח שנשתמש בסוג זה של מנוף בדרך אחרת. נניח שנשים את המטען בקצה זה. זוהי זרוע המטען בין המטען לתמך, במקרה זה כל אורך המנוף. אם נפעיל כוח כאן, בין המטען והתמך, זו תהיה הזרוע השנייה. ניתן לראות שכעת עלינו להפעיל כוח רב, אך המטען עובר מרחק גדול. קיימים מנופים רבים מסוג זה בתוך גופנו. למשל, כאשר נסובב את הזרוע שלנו, נוצר מנוף שכזה. כאן המטען, כאן התמך בכתף,
והשריר מפעיל כוח כאן. השריר מושך חזק מאוד, אך למרחק קצר בלבד, בזמן שהמטען עובר מרחק גדול יותר ובמהירות רבה יותר מן השריר. כאשר אנו מרימים חפץ בצורה כזו, אנו משתמשים בעוד אחד מן המנופים האלה. המרפק הוא התמך, מה שמוחזק ביד הוא המטען, והשריר מפעיל כוח כאן. הנשיכה גם היא פעולת מנוף. הנה הזרוע, הנה המטען, ובמקום זה השריר מפעיל את כוחו. ובכן, המנוף הוא מכונה פשוטה כאשר התמך נמצא בין שני הקצוות או באחד הקצוות. ובהתאם למקום בו הונח המטען והופעל הכוח, ניתן להשתמש במנוף כדי להגביר עוצמה או מרחק ומהירות.